מה קורה? את לא מבינה מה קרה עכשיו, רגע, זה מצולם, אני מצלם, יופי. הבחורה הזאת, עם משקפיים. כן. אז היא... לא משנה, יוחה. צילמנו אותה עם השלט, היא לא יודעת מה זה השלט, היא הצטלמה עם זה והיא משנה לבד. בואו עוצרים אותה להירשם! בואו עוצרים אותה להירשם! בואו עוצרים אותה להירשם!